טלפון. התקשר ליניב. אם יש גן עדן או מקום מסתור אחר, חבקי אותי ואין ממש. שתני. אמא, אני רוצה בנפש פנימה, לחזור עליי ואל ביתי, כמו שהיה בילדותי. קורא לך אמא, אני רוצה בנפש פנימה, לחזור אליי ואל ביתי, כמו שהיה בילדותי. אבל אמא, את יודעת שאני לא אקרא לכל זה ברצינות. האמת שאת די מעצבנת אותי כבר את השיחה. כי אמא, אני רוצה בנפש פנימה, לחזור אליי ואל ביתי, כמו שהיה בילדותי. את מעצבנת. מה לא אמא? יניבי, תקשיבי לי טוב. אתה צריך לשנות את הטלפון. מה? אמא, אני רוצה בנפש פנימה, לחזור אליי ואל ביתי, כמו שהיה בילדותי. קורא לך. טוב, אז תקשיב. תקשיב. תקשר אליו עוד פעם. אמא, אני רוצה בנפש פנימה, לחזור אליי ואל ביתי, כמו שהיה בילדותי. קורא לך. אמא, אני רוצה בנפש. הלו. תקשיב יניבי. זה נכון, אבל תקשיב, לא בשביל זה התקשרתי, איבדתם את זה. ועכשיו באמת על דנה תתן רצינית. זוכרת את בת דתנו סוזי? לא רוצה לזכור, אבל מי זאת? שנייה, חכה. אני עומדת. אז תקשיב. היא באה לביקור כל חודשיים. בונה זה משוגע. טירוף. אז תקשיב, אתה צריך לארח אותה טוב, יש לי פיפי אז ביי. טלוויזיה מטומטמת. יניב! מה אתה עושה פה? אבל אני מצטערת. כן, ממש עצלן. אני רוצה שוב פעם ללכת. טוב, ביי, מעצבן. נו, מה קרה? בת מכוערת. תביא את הטלפון. התקשרתי לעבוד לך. הלו. אבל מעצבן אותי. אבל אם מעצבנת אותי, התכוונתי לומר לא הוא. התכוונתי לומר, הוא מעצבן אותי, לא היא. אתה חושב שככה אני נשמעת? כן. טוב, לא, נשמע קוראים ג'ילה. יכול ללכת. אנחנו רבים פה. מה אני עושה?
אני מאוהבת. אני מאוהבת.